הנרות הללו, קודש הם אלו הילדים שלך, זה הנרות שהשם הפקיד אותם בידיך. עיר אושן סיטי במדינת מרילנד יצאו מוניטין של עיר נופש, מקום שבו אנשים עובדים בעיקר בעונת הקיץ בחנויות שעל החוף. העיר מונה כמעט 100 יהודים, שרובם ישראלים לשעבר, שהגיעו למקום בשנות ה-90. בשנת 1996 תשנ"ו הוקמה בעיר קהילת אהבת שלום על ידי משפחת סיבוני שיחיו, על שם האבא והסבא שלום סיבוני עליו השלום. בעידודו ורצונו של האבא חנניה השם ישמרו ויחייהו, החליטו בניו, אבי, דוד, פרוספר וירון השם ישמרם ויחיים, להביא רב למקום שינהיג את הקהילה על דרך התורה וישמור על חומת הדת בעיר, על ידי מניינים ושיעורים שייתן במקום, וייתן מענה לכל אחד ואחת ולקרב את כולם לתורה ולקיום המצוות, וכמובן חינוך הילדים של בני הקהילה, שיגדלו ויקבלו חינוך יהודי טוב דרך ישראל סבא. הקהילה הוקמה במטרה לתת מענה לישראלים המקומיים, שיהיה להם מקום בו יוכלו להתפלל, להתחזק ולשמור על הערכים היהודיים בגולה. לאחר חיפושים מעמיקים, החליטו למנות למשימה הקדושה את הרב יצחק לסרי שליטה. הרב למד בכולל דרכי הוראה לרבנים בירושלים, בראשות הרב הגאון הרב יוסף אליהו שליטה. הרב הוסמך להוראה ברבנות הראשית לישראל, ועבר בהצטיינות את כל המבחנים הקשים, ובנוסף עבר הרב הכשרה והתמחות על ידי קורסים בארגון נר לאלף במשך 3 שנים בנושאים שונים, וביניהם מילה, שחיטה, סתם, ייעוץ נשואין, משגיח כשרות והוראה ועוד. כל השיטה עשה את השיח. זה זכר טוב. מאז שהגיע למקום, הקהילה גדלה, התפתחה והתחזקה, כשהרב מוסר שיעורים רבים לבני הקהילה בנושאי גמרא, הלכה ופרשת שבוע, בשפה השווה לכל נפש. גם הרבנית לא שוקטת על השמרים, ומוסרת אף היא שיעורים מדי שבוע לנשות הקהילה במגוון עניינים, ואף מארגנת ערבים של הפרשת חלה לנשות הקהילה עם שיעורים אקטואליים מתוך מחשבת ישראל. ואכן בזכותה התחזקו נשות הקהילה בטהרת המשפחה ושמירת שבת. הרב והרבנית דאגו לעשות שיפוץ מקיף למקווה, כולל ערכה אישית לכל אישה, בעקבות כך, הרבה חזרו לטבול, ברוך השם. מכיוון שלא היה חינוך יהודי בעיר, פתחו הרב והרבנית סנדיי סקול לילדים שלומדים בבתי ספר של הגויים, בהם לומדים הילדים על השבת והחגים. וכן נעשו מספר פרויקטים נוספים, ואפילו סרט על השבת עם ילדי הקהילה, כדי להמחיש את החוויה של שמירת השבת באווירה משפחתית יהודית. בוקר יום שישי, קמו הילדים מוקדם, ומיד שאלו את אמא, לא, ענתה אמא, קודם אנחנו צריכים לנקות את הבית לכבוד שבת. כמו כן פתחו משחקייה לילדים שפתוחה בימי שלישי וחמישי בשעות אחר הצהריים. כיום חברי הקהילה שומרים על הווי משפחתי, ומדי פעם מארגנים ערבים חברתיים, וכן על האש עם כולם יחד בליווי גיטרות ושירים, קומזיץ לתוך הלילה. ברוך השם ישנם הרבה אירועים בקהילה, בריתות, בר מצווה וחתונות, כאשר כל חתן עובר הדרכה והכנה עם הרב. וכן בנושא גיורים, עוברים המתגיירים הכשרה והדרכה מקצועית של כמה חודשים לפני הגיור, כדת וכהלכה. תקוותנו להקים במקום בעזרת השם, גן יהודי רשמי, שיהווה מענה לכל ילדי הקהילה והסביבה, שיוכלו להתחנך על אדני התורה והיראה, ויקבלו חינוך יהודי טוב עם ערכים יהודיים. מי ייתן ונזכה להגדיל תורה ולהאדירה ולחזק את כולם שיעלו מעלה מעלה. ותפילתנו
שלא תצא תקלה תחת ידינו. אמן. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם מלבד. זה הזמן להדליק את הנרות שלנו, את הנרות שלנו שאנחנו מדליקים. הנרות הללו שהילדים, שהשם נתן לנו את הילדים האלו, אנחנו צריכים לדאוג להעיר להם את הנשמה, שיהיו מאירים את העולם. אנחנו נמצאים בין הגויים, זה קשה. אין פה בתי ספר יהודים, קשה מאוד, אבל לפחות תראה להם מה זה בית כנסת. תביא אותם לליל שבת לבית כנסת לראות, תביא אותם לתפילה, תביא אותם, תחנך אותם לערכים יהודיים, מה מברכים, מה שומעים, מה אומרים. הדברים האלו שאנחנו דואגים לחינוך של הילדים, זה הנרות הללו שאנחנו מדליקים.